esto, trata de poner esto aquí y medir. כמה זמן אתה בעניינים האלה של האור? נולדתי. באמת, משפחה מהשדה אפילו. מהשדה עם הפרות, בבונוס איירס. אני מריו באום, רפד אופנועים ורכב אספנות. כמה זמן כבר אנחנו עושים את זה, אני עושה את זה. עם אשתי, אנחנו שומרים באמת לאיכות של העבודה שלנו. אני נולדתי בבונוס איירס, חצי ארגנטינאי, חצי איטלקית. מה שהבאנו, משהו חדש פה בארץ, זה מה שהאופנוענים קוראים קומפורסיט, עם ג'ל סיליקון בפנים, שזה נוח. את זה למדת? לומדים את זה איפשהו? לא, אין בית הספר, זה, לומדים את זה, באמת. כל המשחקים, כשהייתי קטן, היו מספריים, חתיכות אור. למה צריך לעשות מושב מיוחד? האופנוע מגיע מהמפעל עם מושב. יש כמה סיבות. קודם כל, מגיע תמיד שחור. עם אופנוע אדום, הרבה פעמים זה לא יפה. זה עניין אסתטי. אבל יש גם עניין, אנחנו עושים מה שקוראים בעולם קומפורסיט. וזה, הבאנו את זה לארץ. אנחנו שמים ג'ל סיליקון. זה ג'ל שאנחנו מכינים פה. זה כמו מדוזה. כן. זה ג'ל שאתה מכין פה? אנחנו מכינים פה. ואני מכין את זה לפי הגובה של הבן אדם, לפי המשקל, זה לא אותו דבר. מי ששוקל 50 קילו או 100 קילו. אפשר לשים את הג'ל פה, אפשר לשים את הג'ל פה. פה זה קשיח, באמת קשיח, שאנחנו יכולים לעשות. זה נהיה לי מגיל ביד. אני אתן לך מקווה. לא, לא עושה כלום, זה לא טוקסיק, זה חשוב מאוד לדעת שזה לא טוקסיק, זה סיליקון. אם זה פוליורטן, זה לא טוב לארץ בגלל החום שיש פה בארץ. הסיליקון, אתה יודע שאפשר לשים בתנור ולא מאבד את הצורה, עד 500 מעלות. זה תיק לקסדה, אתה רואה את הצורה, אפשר לפתוח, אפשר לשים עד שני. וזה נראה קלאסי עם כל התפירה הזאת, משהו ישן ועתיק. זה המטרה, זה המטרה, זה הקסטום, זה הקטגוריה של האופנוען. כמה זמן לוקח לעבוד לייצר תיק כזה? לוקח יום וחצי, יומיים לפחות. והמחיר בסוף? אז זה בין 700 שקלים עד 1,500 שקלים. זה תלוי בתוכס של הבן אדם, או שזה לא... לא רק, גם. כאילו, תוכס זה... אתה לוקח מידות של זה? לא, אני רואה אותו, בדרך כלל אני רואה את הבן אדם, איך יושב, איך הזווית, איך הוא יושב, כי לא כולם יושבים באותו צורה. ואני רואה אם צריך להגביה, להנמיך. המטרה שלי זה באמת להגיע למצב שהבן אדם יושב, והוא יכול להגיע באמת לאילת בלי לצאת, בלי להפסיק. זהו. החלפת את המיטות הזה? כן. החלפת, נכון? אי אפשר... כן, כן, היה צריך. כמה עולה? מה הרמצה שלך? עולה 500 ו... 500 שקלים. פה יש... פה זה החלק הקדמי, זה השרוול. זה דגם גם פרוטוטייפ, זה טורינג. מה זה טורינג? טורינג זה בשביל לטייל. אוהו, זה כבד. זה כבד, זה אור איטלקי. וזה הכל עבודה שלך? מהתחלה ועד הסוף? זה מהשבלונה עד הכפתור האחרון. כמה זה עולה? זה עולה 5,000 שקלים. זה הכל? זה לא יקר באמת. עבודה כזה, כאילו, אתה מדבר על משהו... כמה זמן אתה עובד על זה? שבוע. שבוע מלא. ¿Dónde está la agujereadora, muñeca? ¿Cómo? ¿Me pasaste la agujereadora? Gracias. שלוש שנים שאנחנו עובדים ביחד. קודם עשיתי משהו אחר. כן, כן. הייתי צריך עובדת, אז התחתנתי. עסקה טובה. את רוכבת על אופנוע? לא. אבל זה לא נותן לך חשק, לא תדאגן? מדגן, לא כל כך. לא כל כך.
אבל... שזה מסוכן. זה עולם של הרבה שואו, נכון? הרבה הצגה. כן, כן, כן. זה עולם שיש הרבה הצגה. ואתה מרוויח ממנו. אבל זה גם יפה. יש צבעים, אנשים, הרבה אנשים חושבים שזה שטיחי, אבל זה ספורט, זה ספורט, באמת זה ספורט. חבל שהדורות חדשות לא רוצות לעבוד עם הידיים, הדברים רוצות באמת לעבוד עם המחשבים. אבל זה עבודה, אני חושב שזה עבודה יפה מאוד.